הכל יוצאים למלחמה, אפילו חתן מחדרו וקלה מחופתה. כולם יוצאים, גברים, נשים, דתיים, חילונים, ואפילו חתן וקלה שנמצאים ברגע הכי חשוב של חייהם. זוהי החובה האישית של כל אחד ואחת לשאת בנטל בתקופה הזו, ואלה מביניכם שתבחרנה ללכת ללמוד קודם בבית המדרש, מדרשות, מכינות, תבונה עם מטען ודלק רוחני נוספים. לא לחינם דיברו חז"ל על